אז בוקר טוב לכולם, שלום, ברוכים הבאים. אני גל, כמו שכבר הבנתם, ותודה רבה שהצטרפתם אליי היום להרצאה שלי על real-time market event notifications. אבל לפני שנדבר על מה זה market event, איזו נוטיפיקציה ולמה זה בכלל צריך להיות ב-real-time, בואו נתחיל בסיפור קצר. ולסיפור אנחנו מתחילים עם נדיר אקרמן, ה-CEO וה-founder של החברה המצליחה Webos, ככה רואה לפי החיוכים שחלקכם מכירים ונתקלתם בשם הזה בעבר. אז השנה היא 2021, נדיר שלנו מצטלם לארץ נהדרת, ואת התמלוגים שהוא מקבל מאותם צילומים הוא מחליט להשקיע בשוק ההון. אחת המניות שהוא רוכש היא מניית פייסבוק, אבל לצערו של נדיר, 2022, שנה קצת פחות טובה בלשון המעטה לפייסבוק. בתחילת פברואר החברה מפרסמת דוח לבורסה, וביום למחרת, תוך פחות משלוש שעות, היא מאבדת כ-30% מהשווי שלה, אבל זה לא נגמר כאן. ביום שלמחרת, בלומברג, העיתון הכלכלי מהמובילים בעולם, כותרת ראשית, פייסבוק מאבדת למעלה מ-250 מיליארד דולר מהשווי שלה, אבל היא לא היחידה שיורדת באותו יום, גם המדדים המובילים, נסדק, S&P 500, נסגרים בירידות שערים. נקפוץ כמה שבועות קדימה, וזו כבר מפת השוק האמריקאי. אתם רואים את פייסבוק כאן במרכז מסומנת, מטה, תרתי משמע, אבל היא לא היחידה. אפל, מייקרוסופט, גוגל, אמזון, חברות גדולות ומוכרות גם הן, מאבדות מהשווי שלהם עשרות אחוזים. ואיך כל הנושא הזה קשור אלינו? כי פלוס 500, החברה שבה אני עובד, היא חברת פינטק שמפתחת פלטפורמה למסחר מקוון בשוק ההון, במגוון רחב של כלים ומכשירים פיננסיים, וכמובן שהאירועים החריגים האלה לא פסחו לא עלינו וגם לא על קהל לקוחותינו. כי אם אנחנו מסתכלים רגע על כלל לקוחותינו שבאותה תקופה הושפעו או עשויים היו להיות מושפעים מאותם שינויים, אנחנו מדברים על כ3.5 מיליון לקוחות, וכמערכת מסחר היינו רוצים שהמערכת שלנו תדע בזמן אמת לזהות את האירועים האלה בשוק, לאתר את אותם לקוחות שהאירועים האלה יכולים להשפיע עליהם, ובסופו של דבר גם נעביר להם הודעה שמשהו קורה או עשוי להשפיע על תיק ההשקעות שלהם. אבל האם המספר הזה באמת מייצג את מרחב הבעיה שלנו? אז התשובה היא לא. כי אמנם אלה הלקוחות שאנחנו צריכים לדעת לזהות, אבל אירועים, בטח בסדר גודל כזה, אנחנו נרצה להעביר ללקוחות את ההודעה ביותר בעצם מערוץ אחת, ביותר מדרך אחת. האופציה הראשונה ואולי הטריוויאלית היא הודעת האינאפ, אותו אינבוקס שיש לנו בתוך הפלטפורמה שלנו, אבל נרצה גם להעביר הודעות מחוץ לפלטפורמה, אם זה הפוש או האימייל לדוגמה. ואם ללקוח שלנו יש גם מובייל, אבל הוא יתחבר גם דרך הווב, ואם יש לו גם טאבלט וגם שעון חכם, אנחנו בעצם רוצים לאפשר ללקוח לקבל את ההודעות האלה בכל אחד מהמכשירים או הערוצים שאיתם הוא נרשם לפלטפורמה, כך שהבעיה האמיתית שאנחנו צריכים לדעת לפתור, זאת אומרת, כמות ההודעות שאנחנו צריכים לדעת לשלוח תהיה גדולה פי 2 או פי 3, וזו בעצם הבעיה, 10 מיליון נוטיפיקציות בזמן העברה מיידי, זו הבעיה, ובמהלך כמובן השקפים הקרובים, אנחנו נדבר על איך התמודדנו איתה לאורך הדרך. אז כמו שאמרתי, לי קוראים גל, מהנדס תוכנה בפלוס 500, נשוי פלוס 2, ובמסגרת תפקידי אני מרכז את תחום ה-communication בצוות של customer engagement. בעצם תחת האחריות שלי שתי מערכות ההפצה המרכזיות של פלוס 500, מערכת הקמפיינים ומערכת הנוטיפיקציות, שבקצה פונות למיליוני לקוחותינו מסביב לעולם. אז את התהליך שלנו, את הדרך שלנו, אנחנו מתחילים בעצם 5 שנים אחורה, 3 שנים בערך לפני אותה נפילות של פייסבוק שדיברנו עליהן קודם לכן, וכחלק מתהליך הצמיחה של החברה, אנחנו בעצם מחליטים לרכז את כל עולם הנוטיפיקציות, שלפני זה היה מפוזר בכל מיני חלקים שונים במערכת, לרכז אותו תחת מקום אחד, שירות אחד, שינהל את העולם הזה מקצה לקצה. אבל לפני שעולה השאלה איך עושים את זה, אולי לחלקכם אפילו גם עולה עכשיו בראש השאלה, למה? למה בכלל לפתח מערכת נוטיפיקציות בתוך הבית, ולא להוציא את זה לאיזה שירות חיצוני אחר מנוהל? והאמת שזו שאלה שהתחבטנו בה לא מעט, ויש לא מעט חברות מוכרות שגם מתעסקות בשאלה הזאת ממש ביום-יום שלהן. אגב, 3 מתוכן גדולות ומוכרות, אפילו מנהלות פוסטים ובלוגים טכניים כאלה ואחרים, ממש על התהליך שהם עברו בדרך לפיתוח מערכת נוטיפיקציות בתוך הבית. עבורנו, אגב, השיקול לפתח את זה בתוך הבית נובע מההבנה שנוטיפיקציה היא לא עוד איזשהו פיצ'ר נחמד בעולם התוכן שלנו. הנוטיפיקציות הן ממש נתיב קריטי
שנמצא גם תחת בעצם מעטפת רגולטורית מאוד מאוד קשוחה, של החל ממה מותר ואיך להעביר הודעות ללקוחות ומה אסור, וכדי לעמוד באותן דרישות רגולטוריות, אנחנו בעצם מחויבים למערכת מאוד מאוד קסטומייז, מותאמת אישית לצרכים שלנו. אנחנו כמובן נעבור על הצרכים האלה בהמשך, אבל אנחנו כמובן החלטנו לפתח את המערכת הזאת בתוך הבית, ולפני שנדבר על איך עשינו את זה, בואו נגדיר רגע שני מונחים בסיסיים מאוד בעולם שלנו, נוטיפיקציה ופן-אוט צ'אנל, בעצם ערוץ הפצה. אז נוטיפיקציה היא סוג של תוכן שאנחנו רוצים להעביר ללקוחות שלנו. זה יכול להיות תוכן שיווקי, זה יכול להיות אלרטים, הודעות מערכת כאלה ואחרות שאנחנו שולחים ללקוחות בעקבות פעולות שהם עושים. וערוץ הפצה זה בעצם כל אותן דרכים להעביר את ההודעה אל הלקוח בקצה, כמו שראינו קודם לכן. ובואו נראה דוגמה איך הדבר הזה מתבצע בפועל. אז לצורך הדוגמה, אנחנו לוקחים בעצם פקודה מאוד נפוצה אצלנו במערכת שנקראת Limit Order. הלקוח בעצם רוצה לרכוש X מניות במחיר Y. כאשר מחיר המניה יגיע למחיר הרצוי, המערכת באופן אוטומטי תתחיל לרכוש מניות עבור הלקוח, וכשהתהליך הזה יסתיים, אנחנו נרצה להודיע ללקוח, שים לב, הפעולה התבצעה, המניות נרכשו כפי שביקשת. אז ברגע שהפקודה הזאת מתבצעת, אנחנו שולחים את הנוטיפיקציה, וברור לכם לפי הדבר הזה שיש פה בעצם שני עולמות תוכן. יש פה את עולם הטרייד, שבעצם אחראי על כל עולם הפוזיציה, להפוך את האורדר לפעולה שמתבצעת בפועל בשוק, ואת עולם הנוטיפיקציות. אנחנו כמובן נתמקד בעולם הנוטיפיקציות, אבל לפני שנדבר על האיך, בואו נגדיר רגע את המה. מה מערכת הנוטיפיקציות שלנו צריכה לדעת לעשות. אז בראש ובראשונה, פן-אוט, ברור, לשלוח את ההודעות אל הלקוחות בכל אחד מהערוצים שהגדרנו. הפעולה השנייה היא פעולת הריד. הלקוח מתחבר למערכת, אנחנו רוצים להציג לו כמה נוטיפיקציות חדשות יש לו שהוא טרם קרא, ובמידה והוא יבחר, הוא יוכל לפתוח את האינבוקס וממש לקרוא את ההודעות בפועל. הפעולה השלישית בעצם נגזרת מפעולת הריד, והיא פעולת האפדייט. הלקוח קרא את ההודעה, אנחנו רוצים לסמן שהיא נקראה, וכשפעם הבאה כמובן נוכל להציג לו רק את ההודעות שהוא עדיין לא קרא, אבל גם כדי שנוכל לבצע אנליזות בדיעבד, כדי להבין האם הודעה מסוימת הייתה אפקטיבית. אז זה המה, ועכשיו אנחנו נדבר בעצם על איך, איך פיתחנו מערכת נוטיפיקציות, או בעצם איך הארכיטקטורה שלנו תמכה באותן דרישות שהגדרנו כעת. אז אנחנו מתחילים בעצם במערכת אחת, כמו שאמרנו, שתאגד את הכל תחת מטריה אחת, One Service, Stateless, Multi-Instance, Active-Active. הקוביות שאתם בעצם רואים פה מנהלת את כל עולם הנוטיפיקציות, והגישה אליו מתבצעת באמצעות קליינט. הקליינט הזה מאפשר גישה בשתי אופנים. הגישה הראשונה היא הגישה האסינכרונית, בעצם לביצוע פעולות של קריאה, של כתיבה, סליחה, ועדכון. אנחנו משתמשים במסג' ברוקר, ארכיטקטורת PubSub, בעצם הסרוויס שמבקש את הבקשה, כמו שראינו קודם, עולם הטרייד, והסרוויס שצורך את הבקשה בעצם מטפל בה, עולם הנוטיפיקיישנס, אנחנו מנתקים את התלות ביניהם. אנחנו השתמשנו במסג' ברוקר שנקרא RabbitMQ, שגם כחלק מהתשתית שלו מאפשר לנו להגדיר מה שנקרא עדיפות להודעה, Deliver Priority, כך שהודעות שמגיעות לתור מסודרות גם לפי סדר ההגעה שלהם, אבל גם לפי העדיפות שלהם. הגישה השנייה היא הגישה הסינכרונית לביצוע אותן פעולות קריאה שראינו קודם. הלקוח מתחבר למערכת, רוצה לדעת כמה הודעות חדשות יש לו, מתבצעת שאילתה, חוזרת תשובה ומוצגת בצורה סינכרונית אל המשתמש. נחזור חזרה לדוגמה שראינו קודם על ה-Limit Order, ובואו נראה איך זה מתבצע עכשיו בתוך הארכיטקטורה שלנו. אז מערכת הטרייד מפבלשת הודעה אל המסג' ברוקר ברגע שהסתיימה הפעולה והמניות נרכשו במחיר שהלקוח רצה. אנחנו מעדכנים את מערכת הנוטיפיקציות למי, מה ואיך לשלוח. מערכת הנוטיפיקציות, שוב בצורה אסינכרונית, תצרוך את ההודעות מאותו מסג' ברוקר ותתחיל לטפל במערכת. אז השלב הראשון, הקומפוננטה המרכזית הראשונה שלנו היא בעצם נושא הפילטר. כמו שבריטה מפלטרים חיידקים, אנחנו מפלטרים ערוצים שאינם רלוונטיים. מהו בעצם ערוץ שאינו רלוונטי? כל ערוץ שהלקוח לא מצפה או לא יכול לקבל בפועל. לדוגמה, לקוחות שעשו unsubscribe לאיזשהו ערוץ מסוים, או לקוחות בלי מייל ולידי שבכלל לא יכולים לקבל את הנוטיפיקציה בערוץ המייל.
רק הערוצים שהלקוח יכול ומצפה לקבל, יעברו את הפילטר ויכנסו לתחנה הבאה, שאנחנו קוראים לה בעצם ה-Channel Formatter. בשלב הזה אנחנו נבנה את ההודעה בפועל עבור הלקוח, אנחנו נתרגם את התוכן ללמעלה מ-30 שפות שאנחנו תומכים בהן בתוך הפלטפורמה, נחליף את הפרמטרים הדינמיים, במקרה הזה השם הפרטי של הלקוח, וגם נתאים את כל התאריכים, מספרים, סוגי מטבעות אפילו השונים שאנחנו תומכים בהם. כל הנושא הזה בעצם יקרה כאן, והקומפוננט הזאת, מעבר לחשיבות שלה, בזמן הפיתוח כמובן שהוקדש בה, יש לא מעט מנגנונים ולידים, ולידציה, סליחה, לבקרה, תוך כדי התהליך, כי מחיר הטעות פה הוא גדול מאוד, ואנחנו לא נרצה שההודעות שלנו יופיעו בפוסט כזה בצרות בהייטק, לכן לא מעט מחשבה מוקדשת לתוך הקומפוננטה הזאת. ולאחר מכן, ההודעה מוכנה בשאיפה בלי טעויות מוזרות, תעבור ללקוח, זו דוגמה לפוזיציה שנפתחה, שנשלחה ללקוח בערוץ ה-Web Push שלנו. ונחזור חזרה לארכיטקטורה הזאת, אז ברור שהפתרון הזה בעצם עונה לדרישה שהגדרנו בהתחלה. בית אחד, פתרון שמאגד את הכל כמו שרצינו, high availability, ומאחר וכל אחד מהאינסטנסים שלנו הוא בעצם stateless, אנחנו יכולים לאפשר על פניו infinite scale אם צריך, נוסיף עוד מופעים, נעמוד בעומס הגדל, הכל יהיה פגז. והדבר הזה באמת פתר את הבעיה הראשונה, אבל כמו כל הגדרה פרודקטית מוגדרת היטב וחקוקה בסלע, מה קורה איתה עם הזמן? השתנה, כמובן. אז בואו נבין מה השתנה ולמה. אז נחזור חזרה על אותם הגדרות שהיינו בהתחלה, את אותם ערוצי, אותם מודיפיקציות שאנחנו רוצים להעביר. תוכן שיווקי, מסכים לגמרי? תוכן שיווקי וניוזלטר בעצם עוברים בווליום גבוה, ובדרך כלל הם יהיו הודעות לא דחופות, כלומר אפשר לפזר אותם על ציר הזמן כדי להקטין את העומס הנקודתי שהן מייצרות ברגע השליחה שלהם. זאת לעומת אלרטים והודעות מערכת שהם מחויבים לעבור מהר מאוד ללקוח, אבל בדרך כלל הווליום שלהם יהיה משמעותית הרבה יותר קטן ולא יגרור איזשהו עומס נקודתי בזמן השליחה. הסוג החדש שאנחנו נדרשים לתמוך בו עכשיו בעצם נקרא Market Event, אלה הודעות בווליום מאוד מאוד גבוה וזמן העברה שלהם הוא מיידי, ואולי עכשיו הגיע הזמן להגדיר בכלל מה זה Market Event. אז פה בגרף הזה אתם רואים ממש גרף משבוע שעבר, מניית ARM למי שמכיר. מה שרואים כאן בגרף, הקווים האלה נקראים קנדלים, וכל קנדל כזה מייצג דקה אחת של מסחר בשוק. אפשר לראות שתוך פחות מ-10 דקות מפתיחת המסחר, מניית ARM עולה כ-10%. המערכת שלנו מזהה כבר אחרי 4 דקות שיש פה עלייה שהיא יחסית חריגה להתנהגות הכללית של מניית ARM, והיא מעבירה נוטיפיקציה ללקוח, שים לב, המניה עלתה כ-5%, מה יקרה עם זה הלאה? כמובן לא יודעים, אבל הלקוח יכול בעצם לקבל את ההחלטה על פי ראות עיניו. ברור לכם שאם ההודעה הזאת הייתה נשלחת בדילי של כמה דקות, 4-5 דקות, לאחר מכן נגיד איפשהו באזור הזה שמסומן כאן בצהוב, בכתום, אז בעצם האירוע כבר נגמר, ההודעה כבר לא רלוונטית, העלייה שהייתה כבר הסתיימה, ולכן יש פה חשיבות מאוד מאוד גבוהה, ברגע שהמערכת זיהתה אירוע חריג, ממש להעביר אותו אל הלקוח כדי שיוכל לקבל החלטה בזמן, כמובן החלטה רלוונטית. אז איך אירועי שוק האלה באים לעולם? אנחנו מתחילים במרקט סקנר, יחידה שכל תפקידה, כל הזמן לסרוק את השוק ולחפש אירועים חריגים, סוג של אנומליות כאלה. במידה וזוהה כזה אירוע, אנחנו מעבירים טריגר אל מערכת הקמפיינים שלנו. מערכת הקמפיינים עכשיו על סמך אותו אירוע, תחפש את כל הלקוחות לפי פרופיל המסחר שלהם, שהאירוע הזה עשוי להשפיע עליהם. אלה בעצם יהיו האודיאנס שלנו בקמפיין. מערכת הקמפיינים עבור כל אחד מהלקוחות תייצר הודעה שתעבור לנוטיפיקיישן סרוויס. עכשיו, אם הפלור הזה קורה ביום כמו זה, ברור לכם שבעצם האדום הזה שבוהה כאן מהמסך, יש לא מעט אירועים פוטנציאליים שהיו יכולים לקרות, והכמות הלקוחות שבעצם עשויים להיות מושפעים מזה, וכמות ההודעות שכתוצאה מזה נצטרך להעביר להם, תהיה בגדול לא חסומה. הווליום כאן יכול להיות מאוד מאוד גבוה. ואיך הארכיטקטורה הנהדרת שלנו תתמוך בדבר הזה? אז היא לא. כי בואו נבין רגע מה קורה כשקורה אירוע שוק הזה משמעותי להרבה מאוד לקוחות עם הרבה מאוד הודעות. מערכת הקמפיינים מעבירה בבת אחת מיליוני בקשות לשלוח הודעות ללקוחות. נוצר עכשיו עומס של כתיבות במערכת הנוטיפיקציה שלנו. אתם מאבדים את כל הבקשות, מתחילים לשלוח אותן אל הלקוחות. הלקוחות מקבלים את ההודעות, נכנסים למערכת, רוצים לקרוא אותן.
עומס של קריאות. כל הודעה שנקראת, אנחנו מעדכנים את הסטטוס שלה, ובשלב הזה נוצר עומס של עדכונים, שמוסיף עוד עומס של כתיבות, ויש פה סוג של מעגל כזה, שמזין את עצמו, או במילים אחרות, ככה הצלחנו לייצר פלואו נהדר, שבעצם מקריס לעצמנו את המערכת, ככה הניחוח של דידוס עולה באוויר, ובעצם המרחק בשלב הזה, עד התראות CPU חריגות, או זמני תגובה מאוד מאוד ארוכים של המערכת, היה קצר מתמיד, הטלפון מהמנהל או מה-CTO כבר היה רק עניין של דקות. ובעצם הפגיעה המיידית הראשונה, כשהמערכת ככה נכנסת לעומס עם עצמה, הוא כמובן בפלואו הסינכרוני, כי אם או בלי קשר אל הקמפיין, הלקוחות עדיין נכנסים למערכת, עדיין מבצעים פעולות של קריאה, אבל עכשיו לקוח שיתחבר למערכת, במקרה הטוב, וצריך לקבל תשובה של כמה הודעות חדשות, הוא טרם קרה, הוא ינסה לפתוח את האינבוקס, לקרוא את ההודעות, אבל המערכת חנוקה, היא לא תחזיר לו תשובה. ומה עושה לקוח טוב שמנסה לבצע פעולה ולא מצליח? עושה אותה שוב. ואם הוא לא יצליח, שוב ושוב ושוב, ובעצם יוסיף עוד ועוד עומס על המערכת שלנו. ועכשיו אמרנו קודם, אנחנו סטייטלס, אז מה הבעיה? נוסיף עוד חומרה, ועוד מעבדים, ועוד זיכרון, ועוד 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 ועוד, כי בעצם הבעיה היא לא אצלנו המפתחים, אלא בתשתית. אז זה בדיוק מה שעשינו, והרמנו פה בעצם מפלצת ענקית מרובת משאבים, שכל פעם פתרה את הבעיה הנקודתית, אבל היה פה איזושהי תקרת זכוכית, כי ברגע שהיא פתרה עומס נקודתי אחד, אז הגיע אחריו עומס אחר שהיא כבר לא צריכה לעמוד בו, וכמה בעצם נגדיל את הדבר הזה? בסופו של דבר אנחנו מעסיקים כאן מערכת עתירת משאבים, מונחים כמו cost effective, זה כבר ממש לא effective, והיינו ברור שאנחנו צריכים בעצם למצוא כאן פתרון אחר, זיהינו שיש כאן בעיה של load, וזה בדיוק מה שעשינו. לקחנו את אותו מונוליט שהיה לנו, בעצם פירקנו אותו לקומפוננטות, בהתאם ל-load שראינו קודם, בעצם אותו מעגל שראינו קודם לכן. ה-read service אחראי רק על פעולות ה-read, ה-write service מקבל את המידע, את ההודעות מה-message broker, אחראי על ביצוע הוולידציות, הפילטרים הראשוניים, ולאחר מכן רק את הערוצים הרלוונטיים, הוא מעביר אל ה-fan-out service, שבעצם אחראי בפועל על שליחת ההודעות אל הלקוחות. הפירוק הזה גם נקרא CQRS, Command and Query Responsibility Segregation, בעצם חלוקה לפי פאטרן של read ו-write. והארכיטקטורה הזאת בעצם פתרה את הבעיה, כי פשוט שברה את אותו מעגל שראינו קודם לכן. יכולנו עכשיו להוריד חסמים, להגדיל את הסקייל, לקצר את זמני השליחה. המערכת הזאת תפקדה נהדר, אגב, גם באירועים של פייסבוק, שדיברנו עליהם בהתחלה, המערכת הזאת פתרה את הבעיה. אבל לאורך זמן, זה כבר היה פחות טוב, כי לאורך זמן הפעולות התחילו יותר ויותר איטיות, יותר ויותר הודעות נתקעות בתורים, כי בעצם יש כאן בעיה אחרת, שבהתחלה, אגב, לא ראינו, אבל מהשקף הזה היא כנראה צועקת, ואולי אחר כך כבר ראיתם אותה, הדאטאביס. הארכיטקטורה הנהדרת שלנו, בעצם הכל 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 מתנקז בבת אחת, אל נקודה אחת, דאטאבייס, שמתחיל להיחנק, הוא מתחיל להתנפח ולגדול, הטבלאות שלנו כבר עוברות את רף האינט, אנחנו מדברים על מיליארדי רשומות שמצטברות שם לאורך השנים, והדאטאבייס הנהדר שלנו פשוט הופך להיות צוואר בקבוק. אז מה בעצם עושים? מה בעצם עושים כשהדאטאבייס נהיה גדול והוא הרבה פחות אפקטיבי ויעיל? מקטינים אותו, אבל איך מקטינים דאטאבייס בצורה מספיק יעילה כדי שהיא תוכל לעמוד עדיין על פי אותם עקרונות עם אותן דרישות שהגדרנו קודם לכן? איך בעצם עושים פרטישנינג לדבר הזה? אז עשינו שתי פעולות. הפעולה הראשונה, פרטישן by activity או read pattern, שזה בעצם חלוקה של הטבלאות הענק האלה לשתי דיבים שונים, ה-hot storage וה-cold storage. ה-hot storage אחראי על כל מה שהלקוח יכול לראות ולצרוך בתוך הפלטפורמה. כל מה שהוא לא יכול, הודעות מלפני תקופה ארוכה או דברים כאלה, בעצם לא נמצא שם, נשמר אך ורק ב-cold storage שלנו, שיושב ב-data warehouse, אנחנו בחרנו ב-GCP BigQuery, וככה בעצם אנחנו שומרים על ה-hot storage קטן ורלוונטי. אגב, החלוקה ביניהם, הקו הזה שעובר באמצע, הגדרה פרודקטית לחלוטין כמובן, וזה יקטין לנו משמעותית את גודל הטבלאות, שעכשיו המערכת צריכה לסרוק, בזמן אמת, כאשר לקוחות מבצעים פעולות של קריאה. אבל זה עדיין לא פתר לנו את בעיית ה-writing. בסופו של דבר אנחנו צריכים לעדכן ברגע אחד כמה וכמה רשומות, ולכן עשינו פעולה נוספת. זוכרים קודם בדוגמה של ה-in-up וה-push?
בעצם שלחנו ללקוח שתי הודעות בשני ערוצים שונים, והיינו צריכים לעשות, להכניס בעצם שתי רשומות לאותה טבלה. עכשיו, בשלב הזה, פירקנו את טבלת הערוצים שלנו פר קונטנט, טבלה אחת לפושים, אחת לאינאפים, אחת לאימיילים וכן הלאה, ובעצם עכשיו היינו צריכים לרשום, באותה דוגמה שראינו קודם, רשומה אחת לטבלת הפוש, רשומה אחת לטבלת האינאפ. כל טבלה כמובן נהייתה הרבה יותר קטנה, הפעולות של הכתיבה והעדכון היו גם הרבה יותר מהירות, יכולנו גם למקבל אותם בעצם בין הטבלאות. זו אגב פעולה שעשינו כמובן רק בהוט סטורג' וככה בעצם נראית הארכיטקטורה הנוכחית שלנו, ממונוליט למיקרו סרוויסים, ה-read service, כמו שאתם יכולים לראות, פונה ישירות אל ה-SQL server, אל ה-hot storage, וה-write service וה-fanout, דרך יחידת storage manager, בעצם כותב את זה מקביל גם ל-BigQuery וגם ל-SQL, ואותה storage manager בעצם דואג תמיד לשמור שה-hot storage יישאר קטן ויעיל, ובואו נדבר עכשיו על מה הדבר הזה מאפשר לנו לעשות היום. אז אנחנו מדברים על 450 מיליון הודעות בממוצע שנשלחות מדי חודש, מיליארדי רשומות בשנה. יש פה ככה איזושהי חלוקה, כי צריך פאי צ'ארט, שיראה איך הדבר הזה מתחלק בין הערוצים השונים, אבל אולי זה הדבר היותר מעניין. כשאנחנו מסתכלים על בלק של 10 מיליון הודעות שמגיעות בבת אחת אל המערכת, אפשר לראות ש-75% מההודעות נשלחות בפחות משנייה אחת, וה-KPI העליון מבחינתנו, אותו אחוזון 90, עומד על פחות מחמש שניות, או במילים אחרות, 10 מיליון נוטיפיקציות בזמן העברה מיידי, שניות לאחר שאירוע שוק מתרחש. תודה. זוכרים את האירועים האלה של פייסבוק מלפני שנתיים? אז מאז פייסבוק חזרה לגדולתה. מי שגם נכנס שם למטה, החלטה מצוינת. אבל הסגירת מעגל היפה באמת שראינו, ממש לפני חודש, בתחילת פברואר האחרון, פייסבוק מפרסמת דוח נוסף לבורסה, אבל הפעם, שיא חדש. מניית פייסבוק שוברת שיא של כל הזמנים, המניה שמחזיקה ברווח הגדול ביותר ביום מסחר אחד, כמעט 200 מיליארד דולר, נדיר שלנו, כמובן שוב מרוצה, אבל הוא לא היחידי. גם לקוחות פלוס 500 קיבלו את ההודעה אותי בזמן, ויכלו להיכנס לחגיגה. והאמת שתכננתי בסגירת מעגל היפה אותי לסיים, אבל שבוע שעבר קרה אירוע שאי אפשר היה להתעלם ממנו. NVIDIA, חברה קטנה, מכירים? אז NVIDIA בשבוע שעבר, לפני שבוע וחצי, פרסמו גם הם דוח, ומה שנקרא, עקפו את פייסבוק בסיבוב, רווח של 277 מיליארד דולר ביום מסחר אחד. אגב, בדקתי את זה, ומניית נטפליקס, השווי שוק הכולל שלה, הוא 260 מיליארד. כלומר, NVIDIA כנראה הוסיפה את כל השווי שוק של נטפליקס בכמה שעות של מסחר, אבל גם את ההודעה הזאת, המערכת שלנו בעצם זיהתה בזמן והעבירה אל הלקוחות. אז אם אנחנו רגע מסכמים את כל החמש שנים האחרונות שעברנו וה-25 דקות האחרונות שאני ככה מדבר פה מולכם, לכדי שקף אחד שתוכלו לקחת אתכם להמשך הדרך, אולי גם אפילו לצלם ולזכור אותו להמשך, אז זה השקף הבא. הבעיות המודרניות שאנחנו נדרשים להתמודד איתן עוברות כל הזמן אבולוציה, הן כל הזמן מתעדכנות, כל הזמן משתנות. זה יכול להיות בגלל שהחברה שאתם עובדים בה גדלה וצומחת, ועכשיו כמות הלקוחות גדלה וצריך לתמוך בסקייל יותר גדול, אבל זה גם יכול להיות בגלל שהבעיה משתנה, השוק משתנה, ועכשיו צריך להתאים את המוצר שלכם כדי לפתור בעיה שלא נדרשתם אליה קודם. הארכיטקטורה, שמטרתה בעצם לעזור לכם לפתור את הבעיה, היא בעצמה בעיה רב-ממדית. זה יכול להיות הקוד והתשתית שלכם, אבל גם עולמות הדאטה, הסקייל שנדרשים לעמוד בו, הרזיליאנסי, איך המערכת בעצם מתמודדת עכשיו בזמן תקלות וקריסות, וגם סוגיות של אבטחה או תחזוקה שבהן קצת פחות נגעתי. וה-best fit, בעצם ההתאמה של הארכיטקטורה לפתרון הבעיה, תלוי פשוט במה אתם בוחרים לאפטם ולמדוד. במקרה שלנו, הרצון לשלוח כמה שיותר מהר הודעות ללקוחות, אל מול הצורך שלנו להוסיף עוד מנגנונים של ולידציה או בקרה בדרך, כדי לוודא שחוויית המשתמש לא נפגעת לאורך התהליך. ובעצם הפתרון של הדבר הזה הוא להבין שהכל משתנה והכל זז. לא להתאהב בפתרון הקיים או בארכיטקטורה הקיימת, רק אם מישהו כבר כתב את זה לפניכם, ואפילו לא אם אתם בעצמכם כתבתם את זה. תמיד תערערו על הקיים ותנסו לחשוב איך אתם יכולים לנוע קדימה ולהשתפר.
כי כמו שחכם סיני יקר אמר פעם, אם אתם לא מתקדמים קדימה, אתם עומדים במקום. ואם אתם עומדים במקום, אתם הלכה למעשה הולכים אחורה, כי כל מה שקורה מסביבכם מתקדם קדימה. תודה רבה לכם על ההזנה. תודה רבה לכם על ההזנה והזמן. יש כמובן שאלות, נשמח לענות פה או אחר כך. אנחנו גם מגייסים, אז אם גם אתם מחפשים להתקדם קדימה, אז בואו אלינו.